הוצאת מיקרופונים אלחוטיים החדש, והקופסה הזאת נתן לי תירוץ לתפור לא נרתיק. הוא עושה את העבודה, אבל הוא מצחיק ויש בו טעויות. יש בו טעויות. קשה לראות מעין ראשונה, אבל למשל, פה ישנה הטעות. התסר הזה עליון, והתסר הזה פנימי. בשעה ששניהם היו צריכים להיות או חיצוניים או פנימיים. אז זה לא איזשהו... קשה לראות את זה מי שלא מכיר את התפירות, וזה יוצא מצחיק, זה גם מאבק את הצורה. פה המשיכה ימינה, בגלל ההבדל בין התפרים. אבל האור מעולה, התיק טוב, עם הטעויות.